לשחק את משחק הבלונים. אתם רוצים? רוצים? עובד בעלי עוד מילה חדשה. עוד מילה? לא. אנחנו נסתפק במילים בדיוק. מה? זה חלק. אני לא שומעת את כולם. כן, גג. יפה, מתה.
שנייה. רגע. ומחבקת בלי כלום. ומה אתה מחבר? יופי. טוב. מה? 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 מילה שאלה. מה? כן. שמות של בנים ושמות של בנות מדביקים אותם. יובב בגינה. יובב ראה פרח בגינה. מה אמרה אמא? תודה יובב. מעתיקים את המילים, מחברים פה את המילים. שומר. יפה. שומר. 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 שומר.
רוצה לחבר מהראשונה? אני שר. תכף. Bye-bye.